שלום לכולם. בשיעור הראשון אנחנו נלמד ונכיר את החלון של התצ"ר והתת"ג. ונתחיל. נתונים כלליים. נתונים כלליים אפשר להכניס את מספר הגוש. זה נניח מספר הגוש שלנו. שטחים רשומים. שטחים רשומים פותח לנו חלון, כאשר החלון ייתן לנו לעבור על כל השטחים שקיימים, על כל החלקות בעצם שקיימות בסרטוט, בכל שלב בתהליך. אם יש קובץ TR Final Core שאנחנו מכירים, קובץ שטחים רשומים, התוכנה תקרא את זה משם ותכניס את זה לתוך החלון. ניתן לעבור על כל שלב בתהליך ולהוסיף שטח שאם אנחנו רוצים שיהיה תאום לא פרופורציונלי, אז התוכנה תתחשב בזה אם וכאשר הכנסנו לחלקה מסוימת שטח שאנחנו רוצים שיהיה. בכל אופן, אפשר לייבא מקובץ, לסגור, התוכנה תשאל אם אנחנו רוצים לשמור את זה בתוך הקובץ, כרגע לא עשינו שינויים. מספר השלבים. מספר השלבים בתצ"ר קובעים בהתחלת העבודה כמה שלבים יהיו בתצ"ר, ככה התוכנה תלך כמספר השלבים, בעצם זה מספר הפעולות בתצ"ר. כפתור הפלוס נותן לנו להוסיף שלב, כאשר ברגע שיש לנו את השלבים אנחנו יכולים לעבור בין כל שלב בתהליך ולראות בדיוק את מה שרלוונטי לכל שלב. בכל שלב בתהליך אפשר גם לעשות בנייה, כאשר הבנייה מתייחסת לשלב שאתם נמצאים בו. וכמובן בכל שלב שעוברים, התוכנה מציגה לנו את הפעולה לכל שלב. ברגע שכבר נחתמה הפעולה ועברתם הלאה, לא תוכלו לשנות לשלב פעיל את הפעולה שלו. כאן זה חלון שאנחנו יכולים להציג את כל השלבים בתצ"ר או רק לפי השלב הפעיל. אפשרויות בנייה. בנייה יש לנו תתי תפריטים, נקודות, אפשר להוסיף נקודות. אוקיי, המרת קבוצה עדיין לא עובד, יעבוד בגרסה הבאה. כאשר הוספת נקודות אנחנו יכולים לעשות אוטומטי, כאשר מוסיפים למשל חלוקה מסוימת, אז התוכנה מזהה שאין נקודה, היא תוסיף נקודה בצורה אוטומטית כי אנחנו אמרנו לה, והיא תתחיל מהמספר שכתוב פה. אם זה ידני, פשוט תוסיף נקודה ותיתן לנו להקליד את המספר ולא תיקח מפה. הוספת חלקות ופוליגונים, גם להם יש הגדרות, אפשר להוסיף בצורה ידנית, לתקתק כל מספר חלקה שמכניסים, או חצי אוטומטי לפי אחרון ואילך, או לפי הקלדה ממספר מסוים. אוטומטי זה מלא, מוסיף לכל החלקות. שוב, כל התהליך הזה מתייחס לשלב הפעיל. זה אומר שאם ביקשתי להכניס אוטומטי החל מ-102 ואני נמצא בשלב 2, תוכנה תכניס משלב 2 את המספרים אחורה עד שלב 0. אם אני נמצא בשלב 4, היא תכניס לכל התצ"ר מ-4 אחורה עד 0. לגבי גבולות, אנחנו יכולים להוסיף גבולות, אוקיי? או להמיר קבוצה, אנחנו בווידאוים הבאים נלמד את זה. כאשר גבולות, אם אנחנו עוברים למצב שהוא איחוד בעצם, אז הגבולות הופך להיות ביטול ואנחנו יכולים לבטל חזיתות על מנת לעשות פעולת איחוד. חלקות, יש לנו אפשרות להוסיף כמובן אוטומטי כי אנחנו נמצאים פה אוטומטי. אם אנחנו נהפוך לידני ואני אעשה פה חלקות, אז יהיה לי רק הוספה ידנית ולא אוטומטית. כנ"ל גם לגבי פוליגונים, אם רוצים להוסיף פוליגונים או אוטומטי או ידני. חישוב ותאום. חישוב ותאום, יש לנו תאום שטחים, כאשר התוכנה תפתח לנו את מספר החלקה ותיתן לנו את השטחים legal ו-calculated. בעצם ה-legal חוץ מהחלקות הרשומות זה הכל adjusted, וה-calculated זה המחושב. ייתן לנו את ה-parcel previous, כל החלקות הקודמות שרלוונטיות לכל חלקה בתהליך, מי היו חלקות האבא ואמא שלה. ואפשר גם להוסיף כמובן פה כל מיני פרטים שרוצים, כרגע לא רלוונטי. בדיקת תצ"ר מריץ לנו build and calc, מבצע בדיקה, מחשב, מתאם, בודק שהכל בסדר. אם יש שגיאות, פה אנחנו נציג אותם. תאום חזיתות, ייתן לנו בעצם חלון עם החזיתות הקיימות. כרגע אין חזיתות בסרטוט, אז הוא לא מציג כלום, אבל יהיה לנו אפשרות לכל חזית לרשום
ולקבל אם הסטטוס הוא חורג או לא חורג. אתם תקבלו את האורך המחושב, האורך הרשום, אנחנו נקליד. טבלאות, יש לנו טבלאות וגיליונות, יש טבלאות התג לתוכנית התג, טבלאות תצ"ר לתוכניות התצ"ר, והעברה לגושים אחרים, שזה נותן לנו אפשרות להעביר חלקה לגוש אחר. הוא פותח את כל החלקות על מנת שנוכל לבחור. בחרנו נניח את שתי החלקות הללו, ואין פוליגונים. אם אין פוליגונים, דרך אגב, התוכנה לא תיתן להכניס חלקות. אז בואו נכניס שנייה אחת פוליגונים. נעבור לשלב 4, אוטומט, חלקות, הוספת פוליגונים אוטומטית. כאשר יש פוליגונים אני יכול להיכנס שוב להעברה לגושים ולבחור את החלקות הרלוונטיות להעברה. אנחנו נקבל פה את החלקות המקוריות, הגוש שלהם, חלקה חדשה אנחנו נקליד. יותר מדי. נניח ככה, וגוש, כאשר גוש יש לנו אפשרות או קיים או חדש. לפי זה גם התוכנה תקבע את הסימונים בהתאם לגבולות. כרגע אנחנו נעשה גוש קיים, נניח 6767, כאשר מגדירים לאחד, התוכנה אוטומטית עושה לשני. עושים apply all, אוקיי. כאשר עושים close, התוכנה מבקשת מכם אם אתם רוצים להכניס את הטבלה. אז כרגע נגיד לה yes, היא תייצר את כל הדברים הרלוונטיים והפוליגון והמספרי חלקות שצריך לצורך העברה, וזוהי הטבלה שלנו. דבר נוסף זה הגיליונות. יש לנו אפשרות להכניס גיליונות, כל הגיליונות שאנחנו מכירים, גיליונות הרישום, שוכב, גוש, מילואה, יש עומד מילואה, כל אלה כמובן בהתאם לתקנות החדשות, תסריט נלווה ל-97ב', לפסק דין, כל גיליונות התצ"ר, ובנוסף לרישוי זמין, מפת היתר, עדות, לפני סימון, לאחר סימון, כל מה שצריך. אז שיהיה לכולם בהצלחה וניפגש בווידאוים הבאים.